שלום, ההרצאה הזאת נקראת תורה ומדע, בה נעסוק בשלושה עניינים חשובים מאוד. האם יש בורא לעולם, ואם כן, מה תכלית הבריאה, מדוע נברא העולם הזה, מה תכלית בריאת האדם, האם תורת ישראל היא הספר שניתן על ידי בורא עולם כפי שהיהודים טוענים, האם ניתן להוכיח בצורה אבסולוטית מדעית את כל אותם הנתונים, או שמא הדבר נשאר בגדר תעלומה. כל הנושאים האלה נעסוק בהם בהרצאה זו. החלק הראשון של ההרצאה, איך ניתן לדעת בוודאות שיש לעולם הזה בורא? התשובה היא די פשוטה. ידוע הכלל שלכל יצירה יש יצרן. כפי שאנחנו רואים סדר ביצירה, יודעים שהיה מסדר. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. כן? לייצר שולחן הרבה יותר פשוט מלייצר מחשב. לכן אנחנו מתבוננים בנפלאות אותה יצירה, ואנחנו יודעים בוודאות שהיצרן היה מתוחכם מאוד. אם כן, כשמתבוננים בעולם, העולם הזה מאוד מאוד מתוחכם. יש כאן מעל 2 מיליון סוגי בעלי חיים. יש את האדם שהוא המתוחכם מכל היצירות. יש מוח האדם, 10 טריליון חיבורים, שבעצם אם ניקח את כל חברות הטלפונים בעולם ביחד עם כל הלוויינים וכל הכישורים שלהם בכל פינה בעולם, לא ישבו אפילו ל1% ממוח של אדם. יש לנו בעולם 6.4 מיליארד אנשים, וכן כל הדורות שהיו עד היום והדורות שעתידים להגיע. זאת אומרת, היצירה היא מאוד מתוחכמת. רואים חמצן, רואים מים, רואים עצים, פירות, בעלי חיים וכו'. אנחנו רואים שיש סדר בעולם, ככל שהאדם צריך יותר את אותו דבר, כך הדבר מצוי לו יותר בקלות. למשל, הדבר שאדם לא יכול לחיות דקה אפילו בלעדיו זה חמצן. חמצן יש בכל פינה בעולם, תמיד היה וכנראה שתמיד יהיה. הדבר השני בחשיבותו הוא מים. אנחנו רואים שיש בעולם הרבה מים, 72% מהעולם הם מים. אחר כך צריך אוכל, אדם בכמה שקלים ליום יכול להסתדר, על ידי שיוכל לחם הוא כבר מציל את חייו, לחם ומים, ואנחנו רואים שככל שהדבר הוא יותר בגדר של מותרות, כך יותר קשה להשיג אותו, למשל בגדים יקרים, מכוניות פאר, יהלומים וכו'. זאת אומרת, רואים שיש כאן סדר מאוד מאוד נפלא. אחר כך שמתבוננים, רואים שהאדם הוא השליט של הטבע. זאת אומרת, יש לו אינטליגנציה מעל לבעלי החיים, יש לו יכולת תקשור טובה יותר, והאדם הוא גם שילוב של גשמיות ורוחניות. זאת אומרת, הוא פיזי מצד אחד, שזה הגוף, אוסף של מולקולות וכל עברי הגוף. לעומת זאת, האדם הוא רוחני, יש בו רוחניות. רוב בני האדם משתוקקים למצוא את הרוחניות בעולם, נעים ונדים בכל פינה בעולם. זאת אומרת, אנחנו רואים שמכל היצירות שנבראו, כפי שאמרתי, 2 מיליון בעלי חיים, האדם הוא המתוחכם ביותר. האם ייתכן שכל היצירה הזאת נבראה מפיצוץ אקראי, לא מתוכנן? זאת אומרת, כל כך הרבה יצירות יש בעולם הזה שהוא בפני עצמו יצירה ענקית ומתוחכמת. האם ייתכן שכל הדבר הזה נברא ככה בלי מתכנן? במקרה, כמו שהרבה טוענים? התשובה היא ודאי שלא. לא יעלה על הדעת. הרי ברור שאם הייתי בא וטוען שהשעון הזה שנמצא על ידי נברא מאיזה פיצוץ אקראי. הלכתי ברחוב, היה איזה פיצוץ, הזכוכית עפה מאיזשהו פינה, חוליות הגיעו מכל מיני מקומות, התחברו כולם, והמחוגים נפלו בדיוק בחור והתחילו לזוז בקצב אחיד, מדויק, וכל המנגנון הפנימי, הכל נוצר ככה במקרה, דבר התלבש על דבר, והנה יש לנו שעון וכו' וכו'. הרי ברור שאם אני אטען טענה כזאת, מיד יטענו שאני זקוק לאשפוז. לא ייתכן שאדם ייתן כזאת טענה והתייחסו אליו מאותו רגע והלאה ברצינות. אם כן, כיצד ייתכן שיש כל כך הרבה פרופסורים בעולם, בכל מיני אוניברסיטאות למיניהן, שטוענים טענות דומות ואפילו מגוחכות עוד יותר? על שעון לא ניתן לטעון כזאת טענה, ודאי שאי אפשר לטעון כזאת טענה לגבי כזה עולם מתוחכם. אנחנו רואים מיליארדים של גלקסיות, כל הגלקסיות נמצאות בתנועה, הכוכבים אינם פוגעים אחד בשני, למרות שיש לנו גשם של מטאורים שנופלים תדיר, כל כמה שניות נכנסים אלפי מטאורים לאטמוספירה של כדור הארץ. כדור הארץ מוגן בצורה מדהימה על ידי האטמוספירה, וכל אותם אסטרואידים שהם בדרכם לפגוע בערי כדור הארץ
נטחנים מכמות החום והלחץ של אותה אטמוספירה, זה מין מטריה אווירית שמגנה על כל בני האדם. דברים מדהימים. האם ייתכן שכל הדברים האלה נוצרו במקרה? התשובה היא ודאי שלא. לכן צריכים לעיין טוב טוב. ככל שנלמד יותר על גוף האדם ועל הבריאה עצמה, ככה נתפעל יותר מגדלות אותו הבורא ומהיכולות שלו. השלב השני, האם ייתכן שיש יצירה כלשהי בעולם שנוצרה ללא תכלית? האם מצאנו שמישהו עשה אי פעם משהו לפני שהוא תכנן מה הוא רוצה? הרי ברור שקודם כל אדם מחליט מה אני צריך. אחרי שהוא מבין מה הוא צריך, הוא מתכנן דבר שיעזור לו להשיג את אותו אמצעי. למשל, אדם רוצה לאכול, אז הוא צריך שולחן. אז הוא מתכנן את השולחן שיהיה חלק וישר עם 4 רגליים. הרי אם לשולחן יהיו רק 2 רגליים או 3 הוא ייפול, אז אין לו שום תכלית, אז הוא לא שווה. אז חייבים לתכנן אותו בגובה מסוים, שהגב לא יישבר, שלא יצטרכו להתכופף או שלא יהיה גבוה מדי. זאת אומרת, כל דבר קדם לו קודם כל התכנון ואחר כך בא שלב המעשה. כשמתבוננים בעולם, לא ייתכן, סברה פשוטה, לא ייתכן שהעולם הזה נברא ללא תכלית. קל וחומר האדם, שרואים שהאדם יש לו עליונות על כל הנבראים. והאדם, אם ייתכן שהאדם נברא לתוהו, שאין לו תכנית, שאין לו סיבה עבור מה הוא שם פה בעולם הזה, ודאי שלא ייתכן. אם כך, עוברים לשלב השלישי. מה השלב השלישי? איך אני ידע מה תכלית האדם? הרי אם נשאל אנשים ברחוב מה תכלית החיים, כל אחד יטען טענה אחרת. רוב בני האדם יטענו לעשות כסף, להיות בריאים, להתחתן, להביא ילדים, להשתדל להיות שמחים, אני יודע מה, תחביבים, ספורט, הצלחה, כבוד וכו' וכו'. יש איזו רשימה קבועה שפחות או יותר כולם יטענו את אותם טענות. אבל לפי הרשימה שמניתי, בעצם האדם לא היה צריך להיווצר אדם. מספיק שהיה נוצר קוף וכל הדברים האלה היו לו. להפך, אפילו הרבה יותר בקלות. למשל, אם נתבונן בעיון, נראה שאין שום סיבה להיווצר אדם. היה עדיף לאדם להיות בעל חיים, מזונותיו ברוב המקרים קלים יותר, רוב בני האדם בעולם מתקשים מאוד להשיג לחם, למרות שכביכול אנחנו רואים שרוב בני האדם יש להם אוכל ואת כל מה שהם צריכים, עדיין זה לא משימה קלה. בכל זאת, בעלי החיים ברוב המקרים משיגים את המזון יותר בקלות. ולא רק זה, אין להם 30 שנה לעבוד כדי לקנות בית ומשכנתה וחיסונים ורופאים וניתוחים וכל הדברים האלו. מעולם לא מצאנו בעל חיים ששערו הלבין מדאגות או שהקריח. הם חיים את החיים שלהם, להביא ילדים, הם מביאים, איך שנולד הגור, הוא מיד כבר הולך, ותוך כמה שעות הוא כבר מסתגל לעולם, לא צריך לחתל אותו ולגדל אותו 20 שנה ולשלם לו לבתי ספר וכו'. זאת אומרת, החיים שלהם הרבה יותר פשוטים. אדם שמחפש כל מיני תאוות, אני יודע מה, נשים וכל מיני תענוגות למיניהם, אז הם יש להם את זה בשפע, בטבע, בלי שום בעיה וכו' וכו'. אז זאת אומרת, אנחנו רואים שעבור מה שרוב בני האדם משתוקקים להשיג, לא היה חייב להיברא אדם, יכול היה להיות איזה בעל חיים מתוחכם, איזה ציפור שמשוטטת בעולם וכו'. אם כך, מהי התכלית?